שלום לכולם. היום אנחנו נראה סרטון הדרכה לשימוש באפליקציה של פוקסי פיינדר. לאחר שהורדתם את האפליקציה בחנות האפליקציות של גוגל או אפל, זה המסך הראשון שנפתח לכם. עליכם להקיש את השם משתמש והסיסמה לכניסה שקיבלתם משירות הלקוחות. אנחנו נכניס שם משתמש לדוגמה. לאחר מכן ללחוץ על כניסה. האפליקציה בשורה העליונה מראה לכם את כל המכשירים שיש ברשותכם. ניתן לצפות בעצם בכל היחידות, לא משנה איזה סוג של מכשיר יש לכם. זאת היא בעצם הרשימה. ליד המצב של המכשיר, כל אייקון כזה הוא מכשיר, ליד המצב שלו ניתן לראות את אחוז הסוללה ואת הצבע. צבע ירוק זה אומר שהוא מחובר ודלוק, צבע אפור זה אומר שהמכשיר הוא מנותק. אנחנו נלחץ לצורך הדגמה על המכשיר דור 3 שנמצא כאן. המפה מתרכזת סביבו, ניתן עם האצבעות להתקרב ולהתרחק. לחיצה על האייקון תציג לנו בעצם את השם שלו, את הקורדינטות שלו ואת הזמן האחרון שבעצם התקבל מידע מה-GPS. פה בצד שמאל ניתן לעבור ממצב של תצוגת לוויין למצב של תצוגת מפה רגילה. לנוחיותכם. בשורה למעלה, כפי שנאמר מקודם, ניתן לראות את כל המכשירים. יש אפשרות גם לראות מספר מכשירים במקביל. לדוגמה, אני רוצה להציג את דור 3 ואת טוסון יחד על מפה. אני עם האצבע לוחץ לחיצה ארוכה על אחד מהם. הוא יכתוב לי בחירה מרובה פעילה, ועתה אני יכול בלחיצה אחת לסמן גם את השני, את השלישי, את הרביעי, במידה והם מחוברים כמובן. וכך בעצם לסמן את כולם. וניתן לראות אותם על מפה אחת. ניתן כמובן להתקרב ולהתמרכז. הנה כאן למשל ניתן לראות 3 יחידות. וכאן במפה ניתן לראות יחידה נוספת. לחיצה על אחד המכשירים, פעם נוספת לחיצה ארוכה, תבטל בעצם את הבחירה המרובה ותחזיר למצב של בודד. תכונה נוספת שיש באפליקציה זה הכפתור המיקום שלך. זה מאפשר לכם לראות איפה אתם נמצאים ביחס למכשיר הזה. יש כמובן צורך לפתוח את שירותי המיקום, ה-GPS. כפי שניתן לראות, המיקום שלי ממש נמצא בסמוך למכשיר, נמצאים אחד ליד השני. עכשיו נעבור על התפריטים שנמצאים כאן למטה בירוק. נתחיל מבעצם הגדר. הציור של הגדר זה בעצם אזורים בטוחים. אתם יכולים להגדיר תחום סביב כל נקודה שתבחרו, וניתן לקבל התראה ביציאה מהנקודה הזאת, או בכניסה, או בשניהם. נבצע הדגמה.
לוחצים על כפתור הפלוס. עכשיו בעצם אני בוחר את הגדר, אם זה יציאה או כניסה. אני בוחר את הרדיוס, דבר שמאפשר לי להגדיל בעצם את הגדר. אנחנו בוחרים שם לגדר, גדר לדוגמה. בוחרים זמן בטוח. זמן בטוח זה בעצם במידה ואתם רוצים שהגדר לא תהיה פעילה בטווח שעות מסוים. הכוונה, אם אני משאיר את הטווח שעות הזה, בעצם הגדר לא תהיה פעילה מהנקודה הזאתי, מהנקודת זמן הזאתי, עד לנקודת זמן הזאתי, ובשאר הזמן היא כן תהיה פעילה. זה בעצם זמן בטוח שמותר לחצות את הגדר. לחיצה על שמירה. הגדר התווספה בהצלחה. ניתן ללחוץ עליה על מנת לראות אותה. נחזור ליחידה שלנו. הגדר באופן אוטומטי תמיד תופיע לכם על המפה, כדי שתוכלו בעצם לראות את כל הגדרות שסימנתם. ביחס כמובן למכשירים. נעבור לכפתור השני. זהו הכפתור היסטוריה. הוא מאפשר לנו לראות מה המכשיר שלנו, כל אחד מהמכשירים שלנו, עשה בזמן מסוים שתבחרו. נלחץ על כפתור ההיסטוריה. פה אנחנו נדרשים לבחור תאריך, ופה למעלה ניתן לבחור את השעה. המערכת בעצם תבחר 24 שעות אחורה מהתאריך שבחרתם. זאת אומרת, אם אני בוחר עכשיו 9 לאוגוסט, בשעה 12:27, המערכת תציג לי את כל מה שקרה מה-9 לאוגוסט 12:27 עד ה-8 לאוגוסט 12:27, בדיוק בטווח של 24 שעות. נלחץ על אישור. הנקודות, הקווים המוזרים על המפה, זה בעצם הנקודות שהמכשיר היה בהם. במקרה הזה ניתן לראות שזה מדובר על אותה כתובת. המכשיר בעצם לא זז בטווח של 24 שעות מהכתובת. ניתן להזיז את העיגול הכחול כאן למעלה, ובעצם לאפשר לזמנים, כפי שניתן לראות, לנוע, והמכשיר יזוז גם בהתאם. כפי שניתן לראות, הזמנים זזים, כל עוד אני מזיז את העיגול הכחול. ניתן גם ללחוץ ולבצע תזוזה של דקות. לחיצה רצופה תזיז מהר. זה בעצם אפשרות של ההיסטוריה. נחזור אחורה. נסמן שוב את המכשיר שלנו. דור 3. נעבור לכפתור הבא. הכפתור האמצעי שנמצא כאן, זהו כפתור המרכוז. זה בעצם מאפשר לכם להתביית על המכשיר. לדוגמה, במידה ואני עם האצבע זז לנקודה אחרת במפה, נקודת המרכוז תחזיר אותי לנקודת האמצע של המכשיר, ובעצם תעקוב אחריו. במידה והמכשיר עכשיו יזוז, ינוע על המפה, המסך ינוע יחד איתו. בצורה כזאת. נמשיך לכפתור הבא, הכפתור עם ציור של הטלפון. לחיצה עליו, אני לא אעשה זאת כעת, לחיצה עליו בעצם תחייג למכשיר שלכם, ממש שיחת טלפון רגילה למכשיר, בשביל לדבר איתו. הכפתור האחרון זה כפתור ההגדרות. זה מאפשר לכם בעצם לשנות את ההגדרות שבתוך המכשיר. כמובן, זה יכול לעבוד רק כאשר המכשיר נמצא במצב דלוק. מכשירים קבועים לא ניתן לשנות את ההגדרות שבתוכם. נלחץ על כפתור
ההגדרות. בשלב זה האפליקציה בעצם מדברת עם המכשיר, שואבת ממנו את כל התכונות שנמצאות בפנים, ומציגה לכם את ההגדרות שנשלפו. אתם יכולים לשנות את האייקון, את התמונה של המכשיר, על ידי לחיצה בעצם על האייקון, ולבחירתכם. אתם יכולים לשנות את אנשי הקשר. יש אפשרות להזין 3 אנשי קשר. אלו מספרי החירום של המכשיר, שבלחיצת SOS בעצם תתקשר אליהם. הפעלה או כיבוי של מצב המוניטור. הפעלה או כיבוי של מצב ה-LED. זה בעצם יכבה את הנורות שעל המכשיר. אנחנו מדברים פה על מכשיר ה-Small-Track במקרה הזה. התראת נפילה, הפעלה או כיבוי. לאחר כל שינוי של הגדרה, יש ללחוץ על כפתור השמור, כדי שההגדרה תתבצע ותגיע למכשיר. מרווח זמן בעצם אומר למכשיר, ל-Small-Track, כל כמה זמן, כל כמה שניות, לבצע פעימה למערכת. הקפיצות הן 30, 60, 90, 120, כפי שאתם יכולים לראות. מתחת לזה התראת מהירות, במידה ואתם רוצים לקבל התראה כאשר המכשיר מגיע למהירות מסוימת, מדובר על קמ"ש כמובן, ניתן לקבל התראה. לא מומלץ לשים מספרים נמוכים, אחרת בעצם במידה והמכשיר נמצא ברכב, אתם תקבלו התראות בהתאם למהירות. כל פעם שהרכב שהמכשיר יגיע ל-20 קמ"ש במקרה הזה, אתם תקבלו התראה. ולמטה יש כפתור של מחיקת המכשיר, מאפשר לכם בעצם להסיר את המכשיר מחשבונכם. שוב, לא מומלץ אם אתם משתמשים כמובן. נחזור למסך הראשי. עברנו כרגע על כל היכולות שנמצאות למטה. נסמן שוב את מכשיר הדור 3. עכשיו נעבור לאפשרויות שנמצאות פה למעלה בצד שמאל, 3 קווים, מסך האפשרויות. מפה ראשית זה בעצם המסך הזה. מפעיל את המפה, מראה לכם את כל היחידות שלכם. אני אסמן חזרה את דור 3. הוספת מכשיר חדש בעצם מאפשר לכם, במידה ורכשתם מכשיר נוסף, או אם זה לחילופין המכשיר הראשון שברשותכם, רכשתם אותו דרך מפיץ או דרך חנות, ועדיין לא עשו לכם אקטיבציה למכשיר, ניתן לעשות את זה מפה. אנחנו נדגים את זה עוד כמה רגעים. נעבור למסך ההתראות. מסך ההתראות בעצם מאפשר לכם לצפות בכל ההתראות שכל המכשירים שלכם ברשימה קיבלו. כל סוגי ההתראות, לדוגמה, התראת אזור בטוח שהתקבלה מהמכשיר בתאריך ושעה, התראת SOS, יש פה את השם מכשיר, מתי התקבלה ההתראה, סוג ההתראה, המהירות של המכשיר שנצפתה והכתובת שנצפתה. לחיצה על כל אחד מהקוביות הללו תציג לכם בעצם את מיקום ההתראה על המפה. ניתן כמובן להתקרב ולהתרחק לנוחיותכם. נחזור חזרה לתפריט. החשבון שלי בעצם מאפשר לכם לדעת את מצב החשבון שלכם מול חברת פוקסי פיינדר, מתי הצטרפתם, העלות דמי המנוי שלכם, החודשי או שנתי אם קיים, ומספר המכשירים שיש בבעלותכם. זהו סוג של מסך בעצם אינפורמציה עבורכם. עזרה זה העמוד בעצם עם אתר הבית שלנו והכתובת אימייל למשלוח שאלות או בקשות. עכשיו נעבור למסך הוספת מכשיר חדש. לחיצה על הוספת מכשיר חדש תפתח לנו את המסך הזה. ראשית יש להקיש את שם המכשיר. אנחנו נקיש כאן מכשיר לדוגמה. פה, בשורה מתחת לזה, עלינו להקיש את הקוד שהגיע עם המכשיר. זה בדרך כלל מדבקה שנמצאת על המכשיר. מדבקה בת 15 ספרות, IMEI במקרה הזה.
ככה נקרא הקוד, יש לכם אפשרות להקליד אותו, זה תמיד מספרים, או ללחוץ על כפתור הסריקה ולאפשר למצלמה של הפלאפון לסרוק את הברקוד. אנחנו נקיש איזשהו מספר לדוגמה של מכשיר, לאחר מכן אנחנו נבחר את התמונה, את האייקון שיופיע, במקרה הזה אנחנו נבחר רכב, נלחץ על כפתור הבא. במסך הזה יוצג לכם בעצם מסך אישור סופי. מספר הטלפון של המכשיר, כדאי מאוד לרשום אותו ולשמור אותו. זהו בעצם המספר שיופעל ברגע שנלחץ על סיום. זהו דגם המכשיר, השם של המכשיר שבחרתם, העלות החודשית של המכשיר, שתיכנס לפועל ברגע שנלחץ על סיום. והתשלום, במידה ויש לכם איזשהו הנחה או שובר או איזשהו תשלום עתידי, אתם תראו את זה כאן. במידה ולא, אז התשלום הוא החל מהיום. כאשר אני אלחץ על סיום, הקו בעצם, כמו שרשום כאן למעלה, 054, 123, 321, קו הזה לדוגמה יופעל ותוכלו להשתמש במכשיר. אני לא אלחץ כרגע על סיום כדי לא להפעיל את הקו הזה. נלחץ על כפתור חזור. זה יחזור לנו לפה, נלחץ שוב על חזור. וחזרנו למסך הראשי. במידה ונרצה להחליף את השפה באפליקציה, נלחץ על כפתור התנתק, בעצם נגיע למסך הראשי. יש לנו אפשרות כאן למעלה בצד שמאל, כפתור של כדור עם פסים, נלחץ עליו. כרגע האפליקציה תומכת ב4 שפות, אנגלית, ספרדית, צרפתית ועברית, לשימושכם, לבחירתכם. השפה שתבחרו זה בעצם השפה של כל האפליקציה, וגם השפה של המפה. עכשיו נעשה איזושהי הדגמה קטנה. אנחנו נחזור חזרה למשתמש שהיינו בו מקודם, משתמש הדוגמה, ונלחץ נמצא לידי. הכפתור, בעצם נמצא לידי המכשיר SmallTrack דור 3, שראינו מקודם. המכשיר הזה נמצא לידי. אני אלחץ על כפתור ה-SOS כרגע, כדי להראות, בעצם להדגים את הפוש, את הודעת הפוש שמתקבלת במכשיר, ברגע שמתקבלת התראת SOS. יש לנו כבר הודעת פוש שהתקבלה מקודם, נסיר אותה. אוקיי, נלחץ על כפתור ה-SOS. אני מקווה שהצלחתם לשמוע את הרעש. בכל מקרה, הפוש מגיע בצורה כזאתי, כמו כל התראות הפוש שמגיעות אליכם. התראת SOS הגיעה ממכשיר דור 3, לחץ כאן לצפייה במפה. על מנת לקבל את הפוש הזה, בעצם של התראות SOS או כל התראה אחרת מהמכשיר, אתם לא חייבים להיות בתוך האפליקציה. האפליקציה לא חייבת להיות פתוחה. ההתראות האלה יגיעו בכל מקרה למכשיר שלכם. האפליקציה סך הכל צריכה להיות מותקנת על המכשיר הפלאפון שלכם. כל אחד מבני המשפחה, כל אחד בעצם שיוריד את האפליקציה ובעצם מתחבר לשם משתמש והסיסמה שלכם, כפי שמקודם התחברתי, כל אחד שבעצם מתחבר הוא זה שיקבל את ההתראה. במידה ותורידו גם על 10 מכשירים את האפליקציה, וכל אחד יקיש את השם משתמש והסיסמה. במקרה הזה השם משתמש היה מורן. יקישו את השם משתמש והסיסמה. בעצם כולם יקבלו את התראת הפוש, וכולם יוכלו לפעול בהתאם. זה הכל לעכשיו. זאת ההדרכה לאפליקציה. במידה ויש לכם שאלות, או תמיכה נוספת שאתם רוצים לקבל, אתם יכולים לשלוח לנו אימייל, להיכנס לאתר הבית שלנו, או אפילו להתקשר לשירות לקוחות, אנחנו תמיד זמינים. המספר טלפון של השירות לקוחות נמצא פה, בחשבון שלי, אתם יכולים לראות אותו פה למעלה. זה הכל, שימוש מהנה.